ברוך השם, שמחת חג אמיתית, ברוך השם. אלוקיי, נשמה, שנתת בי טהורי, אתה וראתת יצרתת נפחת בי ואתה משמר. שלום לכולם, אני מקווה שאתם מרגישות טוב בעזרת השם. חכמים אומרים כמה צריך להתחזק במידת האמונה, זה דבר שבן אדם צריך לעבוד עליו יום יום, בכל שנייה, בכל רגע, כי בעצם אם אני לא מחדש את האמונה בקדוש ברוך הוא כל יום, אז יש כוח אחר שמתחדש נגדי. כתוב שבני ישראל יצאו ממצרים, הם חנו ברפידים. אז נשאלת השאלה, מה פתאום הם מדברים עכשיו על בני ישראל שהם חנו ברפידים? למה כל כך לציין את העניין הזה שהם חנו ברפידים והמלאק מגיע? אז חכמים אומרים, אל תגיד רפידים, אלא רפו ידיהם מן התורה. זאת אומרת שאיך שבן אדם מרפא את ידו, מיד המלאק נכנס. אמרנו, או עשיו או יעקב, או שהכוח של האמונה שלי בקדוש ברוך הוא למעלה, אם הוא לא למעלה, אז מיד הוא יורד, וכשהוא יורד, הכוח של, של, של כוחות היצרה מתחזקים. זאת אומרת, מתי הכוח של היצרה מתחזק? מתי שהכוח שלי באמונה יורד? האמונה, צריך לדעת שהאמונה היא בכל דבר שעושים ורואים ושומעים ומתעסקים איתו, אני צריך להכניס אמונה. אני לא מדברת רק על אמונה בכלל. אנשים שומעים אמונה, אמונה ישר בקדוש ברוך הוא, אמונה בעצמך, אמונה באנשים, אמונה בחיים בכלל. בן אדם צריך לתת אמון בעצמו, לתת אמון במה שקורה איתו מסביב, באנשים ובקדוש ברוך הוא. עכשיו, ברגע שאני מתחזקת נוסטו באמונה, החיים שלי הם כבר נראים אחרת, כי בן אדם שהוא מאמין במשהו חזק חזק, למשל תדמיינו שעכשיו מישהו יבוא ידבר איתכם על איזה חברה או על איזה עניין, שאתם לא כל כך התחזקתם או מחזקים את העניין הזה או מאמינים בעניין הזה, אפשר בקלות לשנות לכם את הדעה, את ההרגשה, את המחשבה. אבל כשיש לך משהו שאת בטוחה בו באלף אחוז, למשל, את יודעת שעל אבא שלך את יכולה לסמוך הכי הרבה בעולם, או על אמא שלך או על אחותך, את יודעת שזה אנשים שלעולם לא יסביבו את הגב, לעולם לא יעשו לך, לא יפגעו בך, לא ייקחו לך משהו. אז מי שיבוא וידבר איתך ויגיד לך, את יודעת, אבא שלך לא נראה לי כל כך שאפשר, את מיד תתחילי, כבר תכין את המתקפה, כי את יודעת במי מדובר. הבעיה עם האמונה שאנחנו צריכים להגיע לכזאת רמה של ביטחון בהשם, שכשאני מדברת על, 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 על היחסים שלי עם הקדוש ברוך הוא, צריכה להתחזק בכל מאודי שהקדוש ברוך הוא פה, הוא מיוחד, הוא יחיד, הוא כל הזמן כאן, הוא היה, הוא יהיה, לחזק את העניין הזה נו סטופ בחיים שלי. כי לדעת שאם אני לא מתחזקת באמונה בהשם, זה מתרופף בכל הכיוונים, כי זה המקור להרבה הרבה דברים. אם את מכניסה את השם, אנחנו מכניסים את הקדוש ברוך הוא, את האמונה שלי החזקה בהשם, אז זה דברים ש... זה השורש. אחר כך הענפים והפירות, זה יהיה איך אני בחברה, הילדים, המשפחה, הבעל, העבודה, הרוחניות שלי, הכל סובב סביב כמה אני מקושרת באמונה עם הקדוש ברוך הוא. וזה דבר שאני צריכה להשקיע בו. אמון מלשון להתאמן. באמונה צריך כל יום להתאמן. כשאתם רואים שחקני שח, שחקני ספורטאים מצליחים, כל מי שצריך באיזה תחום שהוא לא היה. אפשר להגיד שהוא קם יום אחד והוא נהיה גיבור, חזק, מצליחן וכאלה. יש
עבודה מאחורי זה. אמונה מלשון להתאמן. אני צריכה להתאמן בהרגשה הזאת, בתחושה. ללכת לחפש את האמונה הזאת ולהעצים אותה, ולהשתלט עליה, ולכבוש אותה, ולהכניס אותה לתוך ליבי. זאת אומרת שזה לא ירק במחשבה, שזה לא ירק בידיעה. וידעת היום ושבועות אלה בבך. אני צריכה לחיות את האמונה הזאת כל יום קצת יותר ממה שהייתה אתמול. ואז אני מעצימה אותה בחיים שלי, ביחסים שלי עם הקדוש ברוך הוא. וברגע שבן אדם מרגיש שהאמונה שלו מתחילה להיות ממש חומה ולא דלת, אז הוא מתחיל להיות באיזון חזק בחיים שלו, בהרבה תחומים. כי האמונה זה, כשאנחנו רואים בן אדם שהאמונה שלו חזקה בדבר שהוא אפשר להוזיז אותו מהמקום שהוא עומד בו, זה צריך לדעת שזה לא דבר שככה נקנה בערב עין, זה דרך זה, מאחורי זה יש הרבה הרבה השקעה. אז לפעמים בן אדם חושב שאין לו אמונה, והוא לא מבין שהכל תלוי בו. אתה צריך לחפש אותה, אתה צריך להעצים אותה, צריך לחפש, לקשר אותה ולקשר את האמונה שלך בהשם, ולדעת שהכל צריך לקשר לקדוש ברוך הוא. ואחר כך, כמובן, אחר כך, אנחנו צריכים גם לדעת שבעזרת השם, לפי דרגת האמונה, השם צילך, איך השם, אתה מכניס את השם לחיים שלך 10%, הוא יהיה 10%, אתה מכניס אותו 40%, הוא יהיה נוכח בחיים שלך 40%, 100%, 100%, כל תלוי גם. האמונה שלי זה תולדה של היחסים, זאת אומרת, זה כמו גלגל כזה. אם אני, יש לי אמונה בקדוש ברוך הוא, אז אני מרגישה את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא בחיים שלי. אחר כך הפעולות שלי עולות ויורדות עם שפע עליי. זאת אומרת שאחד קשור בשני, אחד קשור בשני. אבל הבסיס של הכל זה כמה אני מכניסה את השם לחיים שלי. וזה דבר שאני צריכה לעבוד עליו ביום יום. כי אמונה מביאה שמחה, אמונה מביאה רוגע, אמונה מביאה שלווה. חוסר אמונה מביא פחדים, חוסר רוגע, חוסר איזון, חרדות. איך אפשר לחיות חיים שבלי אמונה? או שחיים שהם הכל על מקריות? אבל יהודי, כשהוא מאמין, הוא יודע שאין מקרה. הוא יודע שזה לא ככה פתאום דברים קורים. הוא הכל מחבר להקדוש ברוך הוא.